איך לייב אקסל יעזור לאנשי האקטואריה ואנשי המידע בחברת הביטוח? בתור אנשי מקצוע שאחראים על מיפוי, תכנון עתידי וחשיבה אסטרטגית, אתם נשענים על הרבה מאוד נתונים גולמיים חישוביים שזקוקים לרמת דיוק גבוהה ורמת חישוב גבוהה. הנתונים מגיעים על פלטפורמת מערכות הארגון. כיוון שאתם אנשי עיבוד הנתונים, כנראה אתם תלויים במחלקות פיתוח התוכנה או בשירותי האוטסורסינג. מה קורה כאשר יש לכם רעיון חדש או צורך בשינוי במערכת קיימת? אתם פונים לאחראי המידע וגם לאחראי פיתוח התוכנה, וצריכים להמתין לסיום תהליך הפיתוח של המערכת. עובר זמן ויש יותר מדי צווארי בקבוק עד שאתם מממשים את המודלים שלכם. המוצר שלנו לייב אקסל חוסך לכם את התהליך הזה ולחברת הביטוח לפחות 50% מעלויות פיתוח התוכנה. איך זה עובד? לייב אקסל מחבר את גיליונות האקסל שלכם ישירות למקורות המידע בארגון ומחוצה לו. דאטאבייסים, קבצים, ווב סרוויסים ועוד. אם תתקינו לייב אקסל, המידע שנמצא בשרתים מובא ישירות לגיליונות האקסל שלכם, ואתם יכולים לבנות בעצמכם גיליונות תוך מינוף יכולות העשירות של אקסל בתור קליינט חכם לאנליזה, לדוחות, התראות, גרפיים ועוד. זה אומר שאתם מממשים את המודלים, התיאוריות, הלוגיקה העסקית שלכם ללא תלות במתכנתים, בהתבסס על המידע הארגוני אונליין. לוח העבודה שלכם הופך להיות חזק מתמיד. אתם מחוברים ישירות למידע הגולמי ואתם נותנים דרור ליצירתיות העסקית שלכם ללא הגבלות או צווארי בקבוק של הארגון. יתרון נוסף הוא שהדבר מאפשר לכם לתת גיליונות אקסל לגורמי חוץ שאתם עובדים איתם, בנקים, ספקים, לקוחות מרכזיים. הם מריצים אצלהם את גיליונות האקסל ואתם חושפים להם את המידע הרלוונטי אליהם. אקסל היא תוכנה אינטואטיבית, פשוטה וחכמה עם יכולות מרהיבות למניפולציות ותצוגת נתונים. הוסיפו לאקסל את המידע שלכם אונליין ותשדרגו את איכות, זמינות ומהירות השירות שלכם אל המחלקות בארגון. כמו כן, נוכל לתפור עבורכם מערכות שלייב אקסל יהיה כחלק מהם ויהווה ערך מוסף למערכות הקיימות שלכם. המחיר אטרקטיבי. בכמה מסלולים, ברישיון חודשי, קבוע או ללא הגבלה. פנו אלינו עוד היום ונגיע לפגישה ללא התחייבות.